אפשר בכלל לנהל את העולם הרגשי שלנו? באיזה כלים, באיזה שיטות אפשר להשפיע על איך שאנחנו מרגישים? אני הולכת להסביר כמה העולם הרגשי שלנו משמעותי ומשפיע גם על הבריאות הפיזית, גם על מצבנו הכלכלי, גם על איכות החיים שלנו וגם על מערכות יחסים. שמי מיטב זמיר, אני עוסקת בייעוץ פרטני, הנחיית קבוצות וקורסים מזה למעלה מ-15 שנים. אני מביאה איתי ידע שרכשתי במשך 20 שנים, הן מהעולם האקדמי, מעולם הפסיכולוגיה, והן מעולמות תוכן אחרים אלטרנטיביים. אני רוצה להזמין אתכם להשקה של ערוץ קסמי העידן החדש בפייסבוק, צוות של 13 מנחות שאני אחת מהן נחלוק איתכם ידע וכלים איך לשפר את איכות החיים שלכם ואיך אפשר להעלות תדר. אני רוצה להזמין אתכם לתוכנית שלי, מיטב הדרכים לאיזון, ויסות וריפוי רגשי, החל מימי חמישי, 25 לשישי, מיטב הדרכים לאיזון, ריפוי וויסות רגשי. אני אהיה שם, אתם מוזמנים. תודה לכם.